פרק 2.3 בחומר ההסמכה הרשמי לבודקי תוכנה ISTQB. סוגי בדיקות. מה זה סוג בדיקה? סוג בדיקה היא קבוצה של פעילויות בדיקה המכוונת לבדיקה של מאפיינים ספציפיים של המערכת. התוכנה או חלק מהמערכת בהתבסס על מטרות בדיקה מוגדרות וייחודיות. איזה סוגי בדיקות אנחנו נכיר בפרק הזה, בסעיף הזה? הערכת איכות מאפיינים פונקציונליים, מימוש מלא ונכון והתאמה לצרכים. אנחנו מדברים פה על בדיקות פונקציונליות, סיפורי לקוח, סיפורי משתמש, בדיקות קצה עד קצה, את השימושיות של המערכת לפי ההגדרות שנקבעו לה מבחינה פונקציונלית, שהיא צריכה למלא את היעדים שלה. סוג בדיקות נוסף הוא הערכת איכות, בדיקת איכות של מאפיינים לא פונקציונליים. הנה לנו פה את הקבוצה של הבדיקות הפונקציונליות, בדיקות הפעולה, אז כאן יש לנו את הבדיקות שהן לא מבוססות לאו דווקא על פונקציונליות, אלא יותר לכיוון של חוויית משתמש, אמינות, יעילות ביצועי, מהירות, בדיקות חדירה של גורמים עוינים, בדיקות אבטחה, תאימות, קומפטביליטי, בדיקות הנגשה, שימושיות, חוויית משתמש כאמור. סוג נוסף זה האם המבנה או התכנון של הרכיבים, קומפוננטות, נעשו בהתאם לאפיון, בצורה שנקבעה, בדיקת השפעת השינויים, לדוגמה אימות תיקון של פגמים, אחרי שהתגלו פגמים בסוגי בדיקות הראשונים, אנחנו נרצה לבצע בדיקות אימות, שהפגמים אכן תוקנו בגרסאות או בתיקונים שהותמו במערכת, בדיקות רגרסיה, חיפוש של שינויים לא מכוונים בהתנהגות כתוצאה משינויים בתוכנה או בסביבה, או תיקון פגמים. הרבה פעמים תיקון פגמים יביאו לתופעות לא צפויות, בדיקות נסיגה אמורות לאתר את התופעות האלה ולמנוע את הזליגה של התקלות האלה לייצור. זאת אומרת, המטרה שלנו היא לתקן בגים ללא השפעה שלילית על המצב הקיים. סוג בדיקות, בדיקות פונקציונליות. בדיקות פונקציונליות של מערכת כוללות בדיקות שמעריכות את הפונקציות שהמערכת אמורה לבצע. מילת המפתח בבדיקות פונקציונליות היא סיפורי משתמש, סיפורי לקוח.